להוציא אותו שם. לא לעשות איזה ניתוק לי. אני חושב שזה אחד מהדברים המפעלים היותר מרשימים שאתה נתקל פה בספר המדבר. והסיפור של המקום הזה הוא קודם כל מים. קודם כל קיום, עצם האסנס של הקיום פה במדבר הוא ביכולת באמת לאגור מים. וכשאנחנו הולכים ומסתכלים על מנזר אבטימיוס, לא הרקע, אז דיברנו על בור אחד בתוך המנזר. ואני סופר לכם, יש בסך הכל 7 בורות מים בתוך המנזר של אבטימיוס. וכשישבנו בפרגולה, ישבנו ליד בעצם בור מים נוסף. כלומר, יש פה סדרה גדולה מאוד של בורות מים. את הבורות מהם, איך אתה עוגר בהם את המים. והמים של הבורות בתוך המנזר, כולם הם מים של מי נגר, מתוך הגגות, של מערכת תעלות מאוד מאוד אינטנסיבית, שכמעט קולטת כל טיפת מים שנופלת פה במדבר, דרך הגגות, דרך מערכת תעלות, באה וממלאת את בורות המים של המנזר. אבל כשאתה מסתכל על הדבר הזה, אתה מדבר על משהו אחר לגמרי. זה כבר לא סתם בור מים, אלא זה כבר מפעל, מפעל מים, שגם השיטת קליטה שלו, השיטת כניסה וקבלה של מים היא אחרת לגמרי. הם בכלל, הבור הזה לא מתמלא מגשם, מי גשם. לא גשם בכל אופן שבא מפה, מאיפה, ממה כן הוא מתמלא? שיטפון? שיטפון, בדיוק. אתם זוכרים את התיאור היפה של קיריליוס, איך המנזר יושב בין שני ערוצי נחלים. ובאמת הבור הזה, אם הסתכלנו, יושב בערוץ הצפוני. מה שהם עושים בעצם, הם חופרים בור מאוד מאוד גדול בגדה הדרומית של הנחל, ובתוך הבור האדיר הזה שהם בונים בגובה של 12 מטר, בונים את הקירות, בעצם מדפנים את דפנות הבור בקירות. אתם רואים את השלוש אומנות הללו שבעצם יוצרות איזושהי רצועה אחת, שכאשר הרצועה מחזיקה את שני כמרונות, כן, כמרונות החבית האלה שאנחנו רואים כאן. כל המכלול הזה, כל הבור היה מטויח, אתם יכולים לראות, דיברנו, שאלתם טיח, של חדרים, טיח הידראולי, אז פה אנחנו מדברים כבר על טיח הידראולי שמורכב ממש בשכבות שכבות ושומר כמעט 10 סנטימטר של טיח שבעצם מונע חיבול של המים. וכאשר אם אתם מסתכלים על הפתחים הללו, אתם רואים את הפתחים רבועים, אתם רואים את הפתחים הרבועים, אלה הם הפתחים המקוריים, כאשר בעיקר לרוב ברוב היום, ברוב הזמן, הפתחים האלה היו מכוסים באיזושהי יריעה על מנת למנוע פוטוסינתזה, בעצם על מנת למנוע צמיחה של פטריות ועצות בתוך המים. הבור הזה, לעומת זאת, הפתח הזה, הלבני הזה, לעומת זאת, נועד למשהו אחר. הבור הזה שימש עד כמעט שנות ה-70 את ה... את הבדואים במקום. כאשר אנחנו באנו והתחלנו לחפור אותו, הוא היה מלא עד 3/4 באדמה, בסחף ובאדמה, וממש מתחת לבור הזה, כשהתחלנו לחפור אותו מתחת לפתח, מצאנו עשרות קדי אנטילה. אתם יודעים מה זה קדי אנטילה? עשרות כאלה, שפשוט נפלו אל מול הפתח. היה פה ממש מתקן גדול, כנראה מהתקופה העות'מאנית, שלמעשה השתמשו רק בשליש האחרון של הבור, כשכל השאר היה מלא, מלא בסחר ובבוץ ובכל מיני כאלה. ומאיפה נכנס הבוץ והסחף? אתם רואים את הסולם. הכניסה של המערכת הזאת היא משתי הפתחים הללו, איפה שהסולם פתח אחד והפתח אחד האחר מולנו, כאשר בחזית של הפתחים הללו, מה יש? בריכת שיקוע, יש שם, יש. נכון,
משום שמים מגיעים בשיטפון, נושאים איתם כמויות אדירות של בוץ, לכן הם קודם כל מכניסים אותם לתוך בריכה גדולה, בריכת שיקוע, המים שוקעים, כלומר המשקעים, הבוץ שוקע, ורק המים היותר נקיים עולים ונכנסים בעצם אל תוך הבור. כן, אותו דבר, הנבטים למדו את זה. כי ערכת את זה? מה? דיברנו על תיארוך. ובאמת שאלת התיארוך, מאיפה הבור הזה? והסיפור של הבור הזה מתקשר דווקא לימים של התיאור שבעצם מספר קריביוס, זה לא על בחיי אבטימיוס, הוא מספר ומתאר את האירוע של החניכה, נס החניכה של, של המנזר, של הקוינוביום. וכשהוא מספר על, על הנס שמתרחש, מגיעים התלמידים, בונים את הקוינוביום, רוצים לעשות חניגות חניכה, אבל לא היה להם מים, היה בצורת ולא היה מים, אז הם התחילו להביא מים מהמנזר של אבטימיוס, של מרטימיוס ממעלה אדומים, וקיריוס מספר שבלילה הם באמת הביאו, מילאו חלק מהבורות המים, חלק קטן מהבורות, אבל בלילה התרחש נס גדול, ולפתע הם שמעו קולות של כניסה של מים זורמים, ובאמת פתאום התמלא בור המים הגדול של אבטימיוס, של המנזר של אבטימיוס, ומה שבעצם מתאר זה מצייר שבר ענן, ששבר ענן של ירידת גשמים באזור ירושלים, באזור נחל קדרון, שממנו בעצם באזור נחל ירושלים, מכה של גשם שמובילה, אנחנו מדברים על הקיץ כבר, שמוביל בעצם מים דרך שיטפון וממלא את בור המים הזה. כלומר, בור המים הזה אנחנו משארים ותארכים אותו לתקופה הביזנטית, למאה החמישית, ככל הנראה הוא כבר בימיו של אבטימיוס, איפשהו באמצע המאה החמישית לספירה. עוד סיפור על בור המים זה בנס של הסרקנים, אבל לא ניכנס פה לכל הדברים האלה, אנחנו כבר מאחרים. אנחנו יודעים להגיד שהבור כנראה נבנה עוד בתקופת הלאורה, בימיו של אבטימיוס, איפשהו באמצע המאה החמישית לספירה. אבל בכל זאת תגיד סרקנים, למה זה בחוץ? למה זה מחוץ למנזר ולא בתוך המנזר? לא. הבור המים הוא לא בגלל הסרקנים, כלומר זה אגדה יפה. אבל הבנייה שלו עצמו, הבור מים הוא בגלל הסיבות הטופוגרפיות שלו. הם לא יכלו לעשות אותו בשום מקום אחר, מלבד הנקודה הזאת, אם הם רצו לקלוט מי שיטפונות. אוקיי? הסרקנים עצמם, הסיפור של הסרקנים, ובאמת הנס שהוא מצליח לרפא, אבטימיוס בעצם מרפא את בנו של אחד מראשי השבטים, ובזכות הנס הזה של הריפוי שלו, הם באים לכאן ומתנצרים כולם, ומקבלים עליהם את הנצרות ואת בעצם קדושתו של אבטימיוס, ובונים לכבודו, ומתואר שהם בונים את בור המים הזה לכבודו, ובאמת כאן לכאורה הם מגיעים אחר כך כל הזמן ומתכנסים ובאים אליו לקבל קדושה, הם מקבלים ולוקחים את המים בעצם מכאן מהבור הזה. אבל הסיבה העיקרית והאמיתית לבנייה של הבור בנקודה הזאת, שזה המיקום הטופוגרפי. Okay.